יוסף פחר א-דין, שלום לך אדוני. אתה בעל קרקע היום נמצא במנסורה, בג'למה. אבא שלי, אבל לא אמר. עכשיו, בהשתתפות האחרונה שלך עם איראן, מנהל המחוז של מנהל מקרקעי ישראל, אתה גם הבאת שם את הנושא הזה של ההתנגדות לקחת את האדמה. מה קורה שם באדמה הזאת? דבר ראשון, הוא בא כדי להרצות עוד הפעם. הרצה את אותה הרצאה בעוספיה, לפני שבועיים. ולא חידש כלום, הוא בא רק להרצות. ולהרצות ולהגיד זה מה שיש. זה הכל. אתם בעלי האדמה... עם כל הכבוד לאלה שאומרים, בא לסדר, מדברים עם אנשים, לא רוצים לגזול לכם את האדמות, זה לא נכון. זה לא נכון. אתם בעלי האדמות, מה אתם מרגישים? אני לא מסתכל אני כיחיד. אני אמרתי את זה גם במועצה. אני חושב שמאחורי כל הפרויקטים שרוצים לבצע אותם באדמות שלנו, ג'למה ומנסורה, יש כוונה אחת. לא להשאיר אדמה דרוזית מתחת להר. במקרה נשארו לנו אחרי גניבת הקרקעות שלנו לטובת הפארק, נשארו לנו במקרה 5,000-7,000 דונם למטה. אלה אזור תעשייה הכי טוב שיכול להיות, ואני חושב מישהו ישב וחשב איך יכולים הדרוזים לחלוק אותנו בכניסה לחיפה. אנחנו לא רוצים להשאיר אותם למטה, בואו נעשה משהו. מישהו סרטט את כל התוכניות של מדינת ישראל בצפון על האדמות שלנו. זה הכל. זה נבע ממה? בגלל שבעבר נגזלו אדמות, אף אחד לא דיבר? לא. מדינה רוצה לא להשאיר אותנו למטה. לא ייתכן שאנחנו יהיה גובלים עם אזור תעשייה יוקנעם. לא ייתכן, כי כל דונם יעלה להם אחר כך לקחת אותו מאיתנו מיליון דולר. היום ישלמו פחות ממיליון דולר, ולא יישאר לנו אדמה. מה אתה חושב? אנחנו לפני פתרון? אני חושב שאני אמרתי מה הפתרון. הפתרון, אתה חושב שאנחנו לא צריכים להיות שם? קח את 5,000 דונם של הדרוזים, 4,000 דונם, תן להם 4,000 דונם, לא אכפת לי איפה, ליד נמשעב, ליד באר שבע, ליד נהריה, לא אכפת לי איפה, קח חתיכת אדמה, 5,000 דונם, תן אותם לדרוזים של דליה, וזה הכל. דונם נגד דונם. הם הציעו דונם נגד דונם פה. אדוני הנכבד, אני אומר לך עוד הפעם, זה קשקוש אחד גדול, זה לא נכון. אני קראתי מה שהם מציעים, והם אומרים אחר כך יהיה שמאי. מה זה שמאי? אתה לא חכם אני אדמה ואתה אומר לי מה השמאי, אני אומר לך יש לי אדמה שהיא שווה יותר ממיליון דולר, אני אומר לך. אתה בא ואומר לי 60,000 שקל, אני לא רוצה לקחת. אתה יודע, אתה מדבר, אתה אומר בעצם את הדברים האלה, אתה כלכלן, אתה היית מנהל בנק, יש לך תואר שני, ואתה בן אדם שנמצא פה, אתה מבין כלכלה, יוסף. אדוני הנכבד, מפני שאני מבין כלכלה, רק מפני שאני מבין כלכלה, בשבילי אדמה זה אדמה, זה בעוד 20 שנה, בן שלי ימכור חלקת אדמה של 20 דונם באיזשהו מקום, יקבל 20 מיליון שקל, לא כמו שאני מוכר לו דן היום, לא מוכר לו. גוזלים אותה ממני בגרושים. עכשיו, אתה אמרת משהו שהאדמה לא שייכת לך, שייכת לאבא שלך, כן. זכרונו לברכה. שהוא לקח אותה מסבא שלי, כן. עכשיו, שסבא שלי לא לקח אותה מאף אחד, קנה אותה בגרושים שלו. עכשיו, אז אתה לא תוכל בעצם לנהל מצא ומתן עם המינהל, מה שאמר איראן. מה זה להם? הוא להעביר, ללכת לטאבו ולהעביר נוסח טאבו. איראן הוא בדבר ראשון, תשמע, הם אומרים לך, אין עדיין רישיון לכביש 6, אבל אנחנו נבצע. אין רישיון לקו הנפט, אבל כבר בוצע. אין רישיון לקו הגז, אבל זה יבוצע.
אין, יגידו, זה מדינה, עושה את החוקים שהיא רוצה. אכפה את הרצון שלה עלינו, בפני שאין לנו, בפירוש, מה אמרתי לך לפני כמה רגעים? אין לנו מנהיגים. עכשיו, זהו, אני רוצה לך... אף אחד מהמנהיגים שלנו לא בן אדם שמסתכל קדימה. אף אחד. מה עם העמותה למשל שהגנה, מה עם ראש המועצה, ראשי המועצות, דליה עוצפיה, שייך טריף? תוציאו את האנשים שאין להם מה לעשות, יהיה הכל בסדר. מה זה אומר? זאת אומרת, לא שייך המיל טריף, ולא ראשי מועצות, ולא כלום, יקבעו לבעלי הקרקעות מסעות. מי אתה חושב שמייצג אתכם היום? אני דבר ראשון לא קרוב מאוד לוועדה שלה, שמגינה על האדמות. אני רק בזמן האחרון השתתפתי בישיבות שלהם. אבל הכי טוב שזה נשאיר להם את זה. ואתה יודע... בתנאי שהם פעם בשבוע, שבועיים, חודש, יזמנו, יגידו, התקדמנו, לא התקדמנו. אתם הלכים לארצות משפטיות? התנגדתם כרגע לזה? אנחנו התנגדנו. ואתם תלכו למשפטים, תלכו לבג"ץ, תפנו למי? אני אלך להג, למה לבג"ץ? אם המדינה רוצה לגנוב אותי, זה לא יכול להיות שבג"ץ יגיד, זה זכותה למדינה לעשות. אבל אני לא חושב שזכותה של מדינה לבוא ולגעת, לסלק לא אדמה אחת, לא שתיים, לא שלוש. זה לא יוסף אחרדין, תעזוב אותך. זה לא יוסף אחרדין, זה אדמות דרוזים, למטה, יש לנו משולש שעשו, אחד מהצלעות שלו שני פרויקטים, בצלע השני שלושה פרויקטים, ובאמצע יש כביש 6. יוסף, לבעלי האדמות, למי שרואה אותך כרגע, מה אתה יכול להגיד לו? צריכים להיאבק עד הסוף. ואנחנו נרצה שיבטיחו לנו, שלא יספרו סיפורים, שאין לנו קרקעות. יש להם הרבה קרקעות, 95% מקרקעות. מדינת ישראל הם רכוש מדינת ישראל. אם המדינה רוצה בשביל הפרויקטים שלה לקחת אדמה שלנו, תן לנו את האדמה במקום. שלא תבוא אליי ותגיד לי, אני עשיתי מאמצים, מצאתי לכם 400, אני משחקי. יוסף, מהלימוד שלך, אני חייב לי לגעת רגע במילה. בעצם, מה עובר את העדה הדרוזית? כאילו, העדה הדרוזית... אתה מדבר על העדה הדרוזית? כן. אני מדבר, והנושא של האדמות הוא הכי כואב היום. כי במשך שנים הלכו אלפי דונמים. אבל מפני שאין לנו מנהיגים. אם האדמה הזו הייתה אדמת יהודים, נמצאת בסוריה, מה הם עושים? מה עשו יהודים? שייח' מואפק טריף בא ואומר, חבר'ה תעשו לנו טובה, אנחנו רוצים שאתם תהיו ילדים טובים, אנחנו ביחסים טובים עם המדינה. מי אמר שאנחנו לא ביחסים טובים? הם לא רוצים להיות ביחסים טובים. זה הכל. ואין אף אחד שאומר את המילים האלה. אין, באמת, אני מתבייש. יוסף פחרדין, תודה רבה. תודה רבה לך.